מוקדש ליונתן לכבוד יום הולדתך ה-18. לאהוב, לכבד, למלא את העולם בכל הטוב. הן תכונות המצויות בלבך, שאליה כל כך קרוב. להשיב, למלא, לחפש את מה שעבד ברחוב. הן סיבות מספיק טובות להשיל את הספק הרטוב. לטפל, לחמם, לעברר את השירה הזורמת אל החוף. הן פעולות המניעות אותך אליה מההתחלה ועד הסוף. לוותר, להמם, לחמם את הבקשות המתוקות עם אור הטוב. הן סיבות לחפר למנגינה שתמחיש אהבתך עד לנצח שבנוף. וכמה שרק תנסה להפשיל בהפסקות ולחוות את עיניה המתוקות הישרות, אז תהיה מוכן להמריא איתה עד לשם, לעולם המלא בקסם האדם.